בר, מה אתה עושה שם? עוד פעם את? אני ממחזר בקבוקים למען הסביבה. אז זהו. שלא בדיוק. הבלת אותי. מהבקבוק של בר מייצרים בישראל את זה. פעם התפוחים הגיעו לחנויות ככה, ועכשיו מביאים אותם ככה. כדי להפוך את זה לזה, ישפכו הרבה מאוד מים והרבה מאוד חומרי ניקוי מזהמים. יישאו מסעיות שיביאו את חומר הגלם אל המפעל שמייצר אותם, וישתמשו במכונות שישתמשו בחשמל שיזהם את האוויר גם הוא. אז מה הרווחנו? לא הרווחנו. עוד זיהום בשביל כלום. בקיצור, אל תשתמשו בבקבוקי פלסטיק שמזהמים את הסביבה. כן, אבל אם כבר השתמשתם בבקבוק הזה, אז עדיף שתזרקו אותו אל הפח הירוק הזה. ככה יכול להיות שתצליחו לחסוך מחזור ייצור של מוצרים מיותרים כמו זה, שאותם כבר אי אפשר למחזר, ולכן הם ילכו אל ההטמנה בכל מקרה. חכו רגע. האמת היא שאפשר לקחת את זה ולהפוך אותו בחזרה על הדבר הזה. זה קצת יותר יקר, זה יותר מסובך, ובינתיים בארץ זה לא קורה. ועכשיו הסוף.